יש לנו אורח חשוב של עזים בקדושה, המלחמה נגד הרעל של הסמארטפון וכדומה, בוודאי מצווה גדולה להילחם, כמו שיש מצווה להילחם בצהל וכן הלאה. אבל קודם, לשם שינוי, לספר סיפורים שחווה אבי, זכרונו לברכה, שאלה הימים של יארד סייט שלו, כדי לטעום טעם הגלות. ולהודות לשם יומם וליל שאנחנו פה. אבי וולף לנגנאוור נולד בשבת ג' תמוז תפרישן דלת, כחודש לפני פרוץ מלחמת העולם הראשונה. אך תעודותיו עשאו צעיר בארבע שנים, ושנת לידתו נחשמה כשנת תפרישן ח', כפי שיבואר להלן. תרגום השם וולף הוא זאב. בשם החיבה שלו היה ולוולה. את ילדותו ונוריו הוא עבר במקום הולדתו מגירוב. כפר קטן בגליציה המערבית אשר בפולניה. בכפר התגוררו כ-500 משפחות יהודיות לפני מלחמת העולם הראשונה. הכפר שכן בין שתי עיירות יותר גדולות, שם קהילות יהודיות גדולות, 30 קילומטר מז'ולקב, שבה 4,000 יהודים, ו-20 קילומטר מרבה רוסקה, שבה 5,000 יהודים. תחנת הרכבת הייתה במרחק של 12 קילומטר בעיירה דורפשיין. בעל עגלה יהודי היה מוביל עד לשם. מתוך 2,000 נפשות שבכפר, היו מעט גויים, כי אלה נהגו לגור מחוץ לכפר. אך היו באים כל יום ראשון לכנסייה, ואחר כך שתו אלכוהול. בבית המחזר היהודי הייתה בכפר גם מבשלה קטנה לעין שרף. הבתים היו נמוכים ומחוברים בצפיפות, וחנויות היו ממוקמות בפתחיהן. כל הכפר היה בנוי מסביב לכיכר השוק. היהודים נהגו לעמוד על סף חנויותיהן, לראות אם איזו עגלה של עיקר גוי מתקרבת כדי לסחור עמו. מראה מיוחד היה לשוק ביום היריד, כאשר עגלות העיקרים הובילו תבואה, ירקות ועופות. הצדדים היו מתמקחים, מקבלים הנחה ומוותרים עד שהגיעו למקה שווה. לא היו עשירים בכפר, חוץ מיחידים בעלי עסקים טובים. בחוברת שהוצאתי יש תמונות, כל זה כתוב בנספח באחד מהספרים שלי, לא זוכר איפה, אבל שם אין תמונות. כמו בכפרים רבים אחר קטנים, היה הרבה בוץ שהתייבש בקיץ בימי החום הגדולים, אך זה לא נמשך זמן רב, ומהר מאוד הבוץ היה חוזר. כאמור, הכפר היה רחוק מתחנת הרכבת, מה שהכביד על חדירת הציוויליזציה לשם. בהרבה כפרים דומים היה רופא יהודי, חוקר יהודי ורופא שיניים יהודי. ועל פי רוב הם עמדו בראש הקדמה. במגירוב הרופא היה אוקראיני, הרוקח פולני, ורופא שיניים בכלל לא היה. כדי לעקור שן היו פונים אל הנפח, כנהוג בזמנים עתיקים. אך הייתה אווירה יהודית בעלת עוצמה גדולה. החיים היהודיים פרחו. בית המדרש היה המקום היותר יקר ואהוב לכל תושבי הכפר. כל אחד ראה לעצמו חובה ללכת לבית המדרש. היו שבאו ללמוד דף גמרא, פרק משניות או עין יעקב. אפילו יהודים מודרניים או חופשים היו באים מכוח הרגל. בית המדרש היה מלא מתפללים, וכמה בחורים למדו בו תורה בתמדה. הייתה במגירוב חברת בעלי מלאכה, שמטרתם עזרה הדדית. המשימה העיקרית הייתה סיוע לחולים. היו יושבים לילה שלם על יד מיטת החולה לשמור עליו. לפעמים התרופות לא הועילו להוריד את חומו הגבוה, אז הרופאים היו רושמים לעטוף אותו
בסדינים קרים. ברור שזה היה מעבר לכוחותיה של אשת החולה. כמו כן, לפעמים היו עוזרים בכמה מטבעות יקרות המכונות כתרים, קרונן, כאשר הדבר היה נחוץ. הפגישה השנתית של כל החברים התקיימה בשמחת תורה אצל אחד מהם בעל נגריה. היו מכסים את השולחן, שולחנות העבודה, שולחן העבודה הגדול, שבו המכונות במפה לבנה ונקייה, התפללו ואחר כך שתו כוסית. כל היום אכלו ושתו. אנשים היו עופות מן המיטב ומביאות חביות בירה ושמחת המשתתפים. במגרוב היה בית נסת, בית מדרש וקלויז, שהיה מובלה בתור בית המדרש. בקיץ הרבי נהג להתפלל בית הכנסת, ובחורף בבית המדרש. החסידים היו מלווים את התפילה בשירה, הבוץ לא מנע מהם מלהגיע אל הרבי כדי להצטרף לתפילתו. אחד החסידים שהטיב לשיר היה גם מוביל עם סוסתו את המתים לבית הקברות המורחק מן הכפר. סוסה זו הסתובבה חופשייה בכפר, והרגישה את עצמה כבת בית בכל מקום, בכיכר השוק ובמיוחד מול המשטרה, כיוון שגדל שם העשב שאותו אהבה לרחך. כל ילדי החדר נהגו לרכב על גבה, והיה די לומר לה, היי, כדי שתתחיל ללכת לכל כיוון שרצו. בנקודה אחת לא הייתה מגרוב כשאר הכפרים. בכל כפר היה שעון גדול על ראש המגדל כלשהו, שאפשר לראותו מכל כיוון. במגרוב שעון הכפר היה חי, כלומר פקיד הדואר. הוא נסע כל יום לתחנת הרכבת בדברשין להביא את הדואר. לרשותו עמד סוס מהיר, רתום לתיבה בעלת שני גלגלים. היא הייתה צבועה בצבע בצהוב עם פסים שחורים כמו דגל אוסטריה. וכן משני הצדדים היה מצויר הנשר האוסטרי. אכן באותה תקופה גליציה הייתה תחת שלטון אוסטריה. הדבר נהג לחצות את הכפר תוך שהוא מחצרר בחצוצרה. כך הוא נהפך לשעון חי. ידעו באופן מדויק את השעה כאשר עבר את הכפר. כל מי שהיה מסופק היה פונה אליו, כיוון ששעונו היה מכוון על פי הרכבת. הוא היה עונה בדיבות. מבחינה כלכלית, מגרוב הייתה מקושרת עם רב הרוסקה, אבל גם עם למברג, שגם נקרא לבוב, בירת גליציה. בעלי העגלות נהגו להוביל סחורות ללמברג וכן להביא משם הזמנות. כינו אותם מובילי פתקים, צטל פירר. באופן כללי, מצב הפרנסה במגרוב היה טוב יותר מזה של כפרים דומים. כאמור, לא היו עשירים. הרבה יהודים עבדו קשה מאוד בעבור חתיכת לחם. אבל לא היה שום יהודי מחזר על הפתחים, כמו בכפרים אחרים. הייתה בכפר תעשייה קטנה של מברשות. קרוב ל-30% מתושבי העיר התפרנסו מזה. כל המברשות האלה היו מיועדות לצבא האוסטרי, והגיעו אליו דרך ספקים שונים. היו גם כמה יהודים מכונים עשירים, שלמיתו של דבר היו שייכים למעמד הבינוני. למשל, היו יצואנים גדולים של ביצים, אשר מסביבם חגו אוספי ביצים בכפרים מסביב. היו גם סוחרים גדולים של תבואה, אורות ועץ, היו חייטים וסנדלרים. בשנים תרע"א, יהודי אחד פתח מין שרה גדולה של עץ בתחתית הכפר. היו מנסרים גזעי עץ אדירים לחתיכות קטנות, עבור בית החרושת למברשות. יותר מאוחר גם יצרו רהיטים לבנים וסוגים שונים של כיסאות מתקפלים. הפועלים היו נקראים לבית החרושת בעזרת סירנה. היא הייתה שורקת ב7:30, ב8, בהפסקת צהריים ולקראת ערב בסוף העבודה. כתוצאה מכך, פקיד הדואר איבד את דרגתו כשעון העיר. כאשר שמעו את הסירנה בבוקר, היו נוהגים לשאול אם זו הפעם הראשונה או השנייה. הייתה גם תחנת קמח מופעלת על ידי מים. עיקרים היו באים אליה יום יום, ובאותה הזדמנות הביאו שקי תבואה או תפוחי אדמה למכור או שביצעו קניות. עבור נשים ונערות הייתה גם אפשרות של עבודה. אישה אחת הייתה סוכנת של חברה גדולה בווינה לרקמה, סריגת סרברונים שונים ואפילו כפתורים לשמלות. בלילות חורף ארוכים נהגו הנערות להתאסף הרבה יחד ולעבוד. תוך כדי עבודה היו שרות שירים ביידיש, כגון חנלה חזרה מן העבודה, חנלה ספינדר ארבט גגנג, או שלושת התופחות, נדרי,
נטרינס. אבל אדם אינו חי מלחם בלבד, אלא גם מבילויים בזמנו הפנוי. הילדים היו מתבדרים על חשבון המשוגע של הכפר המסכן, בקיץ זרקו עליו אבנים בחורף כדורי שלג. הבחורים המבוגרים והנערות הגדולות היו הולכים לטייל בקיץ בהר וביער הסמוך לכפר. כמובן, במקומות נפרדים, אך מרחוק הבחורים היו מעיזים להרים את כובעם בתור דרישת שלום אל הבנות. בחורף הכבישים היו קפואים ולא נראה אדם ברחוב. החלונות היו מכוסים קרח והיה צורך לנשוף עליהם כדי לראות דרכם. מה ראו? חזירים משוטטים בדרך ואורבים. הבחורים נהגו להיפגש יחד בחנויות קטנות של דברי מזון. היושבים שם ליל שבת וחלק גדול של השבת מקבלים פיצוחים והקפה, אוכלים בוטנים וגרעיני חמניות ומפטפטים. מי שהייתה לו נערה בליבו היה שולח לה חפיסת שוקולד. המודרניזם החל כובש לאיתו את העיירה דרך הצעירים. אלה הורידו את כובע הכתיפה ורבשו במקומו כובע בד, ולאו דווקא שחור, אלא גם אפור כהה. כמו כן, במקום המעיל הארוך והמסורתי בקשה, לבשו מעיל רגיל, קצת יותר קצר ובו סדק. כל אלה גרמו מתחים רבים בין הצעירים לבין הוריהם. הכוחות המודרניים בכפר פעלו כדי להקים בית ספר על שם הברון הירש, בו ילמדו לימודי קודש עם לימודי חול גם יחד. הכל היה אמור להיות כשר, מכל מקום הכוחות המסורתיים תססו, עד שבתפילת ליל שבת יהודי אחד דפק על השולחן, עיכב את התפילה וצעק, שקולס, בתי ספר, שקולס, לקחת את הילדים מן החדר, להפוך ילדינו מהארץ, לא נשתוק. החלה מריבה גדולה בבית הכנסת, שנפרה לתגרת ידיים, עד שהג'נדרמריה, כלומר המשטרה הצבאית, הופיעה והשליטה סדר. היו גם כוחות מסורתיים שראו בבית ספר הזה ברכה. סוף סוף הילדים הלכו לבית ספר גוי, יחד עם גויים, ישבו מול סלב, וכי בית ספר זה החדש, אינו יותר טוב ממנו. התושבים היו כולם חיילים בצבא אוסטרי. להיות חלק זה של פולניה, באותה תקופה חלק אוסטריה, וברשותם נשארו לשעה, לשעת צורך מדים יפים. בחתונות היו רואים לנכון להתפאר בהם. הצעירים הלובשים היו לבושים כמו אולנים, כלומר נושא רומח. גם הסוסים הם מקושטים וחישוקים צבאיים. העיירה דמתה ממש למחנה צבאי. גם בדרך זו, לזמן מה, היו נשכחות הצרות היומיומיות. פרק הבא. אבא מכובד. אבא של אבי. שם אביו, אלכסנדר זישי הכהן לנגנאויר, ושם אמו נשה שפריצר. אביו היה יהודי תלמיד חכם וירא שמיים, מה שלא הדבר נדיר באותה תקופה. הוא נמנה בין שבעה טובי העיר. לפי דודי הרשל צבי, אחיו של אבא, המשפחה הייתה מיוחסת לרבי אורי אסרף מסטרליסק, מגדולי אדמו"רים. וכן אחד מאחי אבי נקרא אורי על שמו. היו הרבה ילדים בבית. סבי התחתן פעמיים. מאשתו הראשונה נולדה בת אחת, ומסבתי נשה נולדו שמונה ילדים. שלוש בנות גדולות, חנה פייגה ורחל, ודודי צבי, אבי וולף, אחיו אורי, הצעיר, ממנו בשנה, ושני בנים יותר צעירים, משה ושלום. סבי, רבי אלכסנדר זישה, היה עשיר מאוד, כאשר בבעלותו מעין בנק, שלא היה אלא משרד הלוואות וחלפנות מטבע זר, מה שהיה מכונה לופט גשפן, כלומר עסקי אוויר. היה לו בית יפה ומרווח. הוא גם היה בעל צדקה גדול. כל יום שישי אחרי צהריים, הסבתא נשה הייתה ממלאה את השולחן במטבעות כסף ומכסה אותם במפה, וכל עני היה בא ולוקח כל מה שהיה זקוק, בלי שהייתה מסתכלת כמה הוא לוקח. ימי עוני. כאשר פרצה מלחמת העולם הראשונה בשנת תרעד, סבא גויס לצבא אוסטרי ושירת בו שש שנים. הגויים שבכפר היו חייבים כסף רב לבנק של סבי וניצלו את המלחמה כדי לא להחזירו, כך שנגרם למשפחה נזק כספי אדיר. אך בכך לא תמו הצרות. הרוסים כבשו את הכפר מידי האוסטרים ומהיריות נפלו חלל יהודים רבים.
בנוסף לכך, פצצות הציתו את העיר. הבית הראשון שעלה באש היה ביתו של הרב, ממנו השריפה התפשטה בכל העיר, בנוסף למוקדים אחרים שנדלקו. פצצה נפלה על ביתו של סבי, שחרב כליל. בנס הספיקו כולם לברוח. מכל מקום נשארו בחוסר קול. כמעט כל הכפר עלה באש. הרבה אנשים ברחו לכיוון ז'ולקב, ושם הייתה דרך פתוחה, כי הכיוון השני היה מול החזית. אחרי שהרוסים סיימו כיבוש כל הסביבה, התושבים חזרו אל העיירות, אל העיירה, ומצאוה חריבה לגמרי. רק שלושה בתים של יהודים נשארו שלמים עקב סמיכותם לכנסייה הנוצרית. הרוסים שרפו את כל בתי היהודים. משפחות שלמות עמדו נדמות מול חרבות ביתם שהיה להם עד לפני 10 ימים. עמל של שנים ואף של דורות עלה באשן. כל התקוות נעלמו. כולם נשארו בלי בית וחלו לנדוד. סבתא עסקה בפרנסת המשפחה והייתה מובילה מוצרי מזון מעיר לעיר. פעם אחת תפסו אותה גויים והתחילו לקוטה. דודי צבי נכנס באמצע וספג את המכות במקום אמו. הנטיות האנטישמיות של תושבי העיר והאזור התחילו להתעורר. הפולנים והאוקראינים ששנאו זה את זה, אבל היו אנטישמים כאחד והיו מאשימים את היהודים כשייכים למחנה אחר. המשפחה הרגישה בסכנה והתחילה לברוח, החליטה לברוח לעיר הסמוכה ז'ולקב. שם היו להם קרובים מצד אמו של אבא. אבל כמה גדולה הייתה אכזבתם, כאשר משפחתם הפנתה להם עורף בצרה, התעלמה מהם ונתנה להם מחסה. הם התקשו למצוא מגורים. בסוף משפחת בעל טוב לב הסכימה לתת להם מקלט. התחילו ימי עוני קשים. המשפחה נותרה בעירום חוסר כל. בני הבית היו תמיד רעבים. אפילו מים זורמים לא היו. והיה צורך לסחוב אותם מרחוק. כך שהיו פעמים רבות גם צמאים. יש לציין שבאותה תקופה גם עשירים לא חיו ברווח, אלא חילקו מזון לילדיהם במידה קצובה. אצל אנשים בעלי מעמד כלכלי בינוני, היו סוגרים את הלחם בארון עם מפתח כדי שהילדים לא ייקחו יתר על המידה. אבל בבית של אבא היו רעבים ממש. כדי לשכוח את הרעב, דודי צבי היה הולך לבית המדרש ללמוד. מאשר לאבא, לפעמים כאשר הרב היה מציק לו, היה מחפש ביער הסמוך תפוחי בר, וכך משקיע את רבונו. מלבד זאת, הוא היה ילד חמוד ויפה, השכנות היו מרחמות עליו ונותנות לו קצת מזון. גם מיטות לא יהיו להם, אלא ישנו על קרשים מונחים על האדמה. סבתא הייתה עובדת בבית בעמל רב כדי לטפל בתשעה ילדים. משפחה בגודל נדיר באותה תקופה של מחלות ילדים. ולהכין להם ארוחות יש מאין. לאחר המלחמה, כאשר האוסטרים חזרו לגליציה, משפחות רבות חזרו למגירוב. אלה שהספיקו להסיר קצת כסף, התחילו לבנות מחדש ביתם מהרוס. וכל אלה שקיבלו עזרה משפחתם בפולניה, וכן אלה שקיבלו עזרה משפחתם בפולניה ובאמריקה. אבל זו לא הייתה אותה מגרוב. יהודים רבים לא חזרו, רק 200 משפחות. הנוער נסע לז'ולקב ללמוד עיבוד פרווה, שהחליף את תעשיית המברשות. הבנים פרנסו את הוריהם. משפחתנו חזרה למגרוב, אבל פרנסה כבר לא הייתה לסבא לאחר המלחמה, כך שהבנים הגדולים יצאו לעבוד פרנס למשפחה. על אף שאבא אהב לשתף אנשים בחוויותיו, היה שתקן ביחד לאותה תקופה, ומעולם לא סיפר עליה דבר לאיש. אולי מפני מרורותיה. רק יראו אחד הזכיר פעמים רבות, שבת המתרחם דרשן ציוני, שהיה עובר ברחבי גליציה לאסוף כסף למען קרן היסוד, ונואם למען הציונות ועלייה לארץ. כאשר הגיע לבית הכנסת בז'ולקב, כדי לדבר בדבר עלייה לארץ, נחלקו הדעות אם לתת לו לדבר. הדברים הגיעו להרמת ידיים, ותגרה אלימה פרצה לתוך בית הכנסת, גם אבי, שזה היה אז ילד קטן כבן 10, לקח חלק בתגרה והרביץ כפי כוחו למתנגדיו. הוא היה כמובן במחנה הציוני בעד הדרשן, אך לא ידע באותו רגע שהוא עתיד אחרי 18 שנה לישא את ביתו אמי, ביתו של רבי מאיר פלאם, סבא שלי.
הילד גדל ולמד בחדר, ככל הילדים בני גילו. יותר מאוחר, בהיותו עוד נער, כאשר הגיע לגיל עבודה, נסע ללמברג, בשמה הגרמני, או לבוב, בשמה הפולני, בירת גליציה, ובעלת 80,000 יהודים, כדי לפרנס את הוריו. הוא נעשה עובד פרוות, שגם היה המקצוע של אחיו הגדול ממנו, הרשל. מקצוע תפירת הפרווה היה מקצוע מיוחס, בו הרוויחו הרבה, לעומת מקצועות אחרים בהם עסקו יהודים. חתיכות קטנות מפרוות בעל חיים קטן בשם אסטרחן, היו מגיעות בשקים מאנגליה, צרפת ולייפציג, ונשלחות בחזרה תפורות יחד באומנות רבה כמשטחים רחבים. בכל העולם ידעו לעבוד בכך רק שלושה ערים, למבר, רבה רוסקה ומגירוב. היהודים היו שומרים ביניהם מיומנות זו ולא מעבירים אותה לגויים. אך הפרנסה הייתה מועטת, לכן בשנת תרצ"ד, דלת, בגיל 20, אבא שלי החליט לנסוע לצרפת בעקבות אחיו הרשל, וכן אחיו אורי, שקדם אותו במעט. סיבה לבחירת צרפת הייתה מקצוע הפרווה. כאמור, מקצוע זה היה ייחודי לכמה ערים בפולניה, אך ממשלת פולניה גבתה מכס גבוה של 100%. עקב זה, במקום לשלוח את חומר הגלם לפולניה, הסוחרים באנגליה, צרפת ולייפציג, הגיעו למסקנה שמשתלם יותר להביא פועלים מומחים לארצותיהם, כדי להימלט מחובת גיוס בפולניה, ולהיות חופשי לצאת, הוא זייף תעודותיו, כך שנרשם שנולד בשנת תרע"ח, במקום תרע"ד, כך שנהיה צעיר בארבע שנים מגילו, ובתור נער בן 16 יכול היה לצאת. הדבר גם התאפשר עקב מראהו הצעיר מאוד. אורי התנדב יותר מאוחר ללגיון הזרים של הצבא הצרפתי, אני מדלג. בפריז לא מצא אבי פרנסה, ובוודאי לא היה לו כסף לשכור דירה. לכן ישן בפרוזדור של בית כלשהו. אבא ואחיו אורי היו מאוד ירי שמיים, חששו לכשרות, ובתחילה כמעט לא אכלו כלום. כמו כן, לא היו לאבי תעודות רשמיות שיאפשרו לו לשהות באופן קבוע בצרפת, ובסוף השיג אותן. מצא עבודה ושולח את משכורתו הזעומה לרב בפולניה. כמובן, בתנאים כאלה הוא לא הספיק ללמוד צרפתית בצורה מסודרת, אלא ספג את השפה מן הסביבה, כך שהצליח להתבטא בצורה הגונה עם מבטא פולני ויידיש לא כל כך מורגש. אבא התחיל לעבוד בתפירת פרווה, אותו מקצוע בו עבד בלבוב. הוא היה קונה חתיכות קטנות של פרווה, על פי רוב חתיכות שנחתכו תוך כדי תהליך תפירת בגדים. זאת הייתה פרווה של בעל חיים קטן, בעל טלטלים קצרים, או של רגלי בהמה. העבודה הייתה לחבר כל החתיכות קטנות לחתיכה גדולה, המכונה מפית, בה היו משתמשים התופרים המקצועיים יותר לעשות מעילים וכדומה. אך עבודה זו הייתה אומנות, מעין תצרף, פאזל, של חיבור חתיכות קטנות, וגם בצד השני היה צריך להראות רצף אחיד. בעבודה זו אבא הרוויח פי ארבע ממשכורת ממוצעת של פועל צרפתי, כי מקצוע זה כלל לא היה ידוע לצרפתים, והסוחרים היו מוכנים לשלם מחיר גבוה שהרי חסרו את הנכס. דילוג. בשנת תרצ"ט פרצה מלחמת העולם השנייה. בשנת תש צרפת הובסה והגרמנים יימח שמם התחילו להתקרב לפריז. כל היהודים הגברים ברחו לדרום צרפת מפחד המציק, אך כאשר הגיעו לשם הגרמנים כבר היו שם. הגברים שברחו ראו שלא קורה כלום, לכן חזרו אחרי שבוע שבועיים לפריז. אכן הגרמנים התחילו לערוך מעצרים המוניים של יהודים רק בשנת תש"ב. לפני כן היו רק מעצרים של קבוצות קטנות. אבי ברח לדרום ככל הגברים היהודים, אך תוך כדי חזרתו נגנבו ממנו ברכבת תעודות הזהות, ובפריז נאסר על ידי משטרה הצרפתית ונאסר בבית הסוהר. אחי אבא, הרשל,
שאצלו עבדה נערה צעירה בתפירת פרוות, סיפר לה על מצוקת אחיו, היושב בבית הסוהר וקר לו ברגליים. לנערה היו מגפים גדולים וחמים, והציע אותם מכל הלב. כאשר אבי חזר מבית הסוהר, הוא בא להודות לנערה, וכך הם הכירו זה את זה והחליטו להתחתן. אחרי שהם התארסו, כתב להוריו בפולניה. בתאריך 1 ליוני 42 יצא חוק שכל יהודי חייב לענות טלאי צהוב באזור צרפת הכבושה. עליו היה להתייצב בעירייה, לקבל את הטלאי. מי שנתפס ללא טלאי היה צפוי לעונש חמור. כאמור, לקח זמן מסוים עד שכל היהודים הספיקו להצטייד בו. באותו זמן התקיימה החתונה של הוריי, בכף ב' בסיוון תפשין ב', לכן בתמונת החתונה נראים חלק מן האורחים עם טלאי וחלק בלי טלאי. את אותו טלאי שמרה אמי כל חייה למזכרת דמעות. אבי היה שולח כסף למשפחתו, עד ימיהם האחרונים. הוא חסך סכום גדול כדי לאפשר לאמו לנוח במקום הרפא. היא שלחה לו מכתב, תודה, חם בצירוף תמונה באותו מקום הרפא. כמובן, כיוון שפולניה הייתה תחת שלטון נאצי, אי אפשר היה לשלוח כסף בגלוי. לכן, סבי, מצד אמי, יעץ לאבי לשלוח להם נעל בודדת, כאשר הכסף מוסתר בתוך הסוליה. וליתר ביטחון כתב שזו מתנה מהדוד חצי דג, שיבדקו אם היא מתאימה. ואז ישלחו גם את השנייה. השם חצי דג רמז לסיפור המפורסם של יוסף מוקיר שבת שחצה דג ומצא מרגלית בתוכו. מכתב התודה הינו גם כן בסגנון סמוי וכתוב בגרמנית על פי הוראת הצנזורה הנאצית. באמת אין זו לשון גרמנית תקנית אלא גרמנית קרובה ליידיש. באותו חודש כל גלויות הדואר וחבילות הדואר עד 500 גרם שהיה מותר לשלוח, שנשלחו להורים, החלו לחזור עם ציון עבר דירה. כלומר, הועברו למחנה השמדה הסמוך של בלזץ. כל משפחת אבי שנותרה בפולניה נספתה בשואה על ידי הנאצים. ימח שמם, אביו אלכסנדר זושה, זישה, הכהן, אמו מרת נשה, אחיותיו חנה וייגה ורחל ומשפחותיהם, שהרי היו נשואות, אחיו משה ושלום, השם ייקום דמם. רק נותר אחיו דודי צבי ואחיו אורי, שנפל כחייל בצבא צרפתי. כחודשיים אחרי החתונה, בערך שבועיים אחרי המעצר ההמוני הגדול של היהודים, שהתקיים ב' באב תפשין ב', המשפחה נסעה לליון, דרום צרפת. אמי כבר הייתה בהיריון איתי. הם עברו לאזור המכונה צרפת חופשית, בעזרת מסעיות שהיו מביאות ירקות לפריז וחוזרות ריקות. המסעית הייתה מלאה ארגזים ריקים, אך במרכזה נשאר מקום ריק, בו ישבו אנשים דחוסים וישובים בספסלים. אמי ישבה בין אבי לבין אישה אחרת. על הגבול בין צרפת הכבושה וצרפת החופשית, הגרמנים בדקו את המסעית. פתאום אמי ראתה כידון עובר על ידה, בינה לבין אותה אישה. כך בדקו הגרמנים אם מישהו מתחבא. ברוך השם, הם לא גילו אף אחד, ואף אחד לא נפגע מהכידון. כל מקום עד היום, אמי זוכרת אותו כידון, שעבר כה סמוך אליה כמעט הרג אותה. אמנם גם בעיר ליון בצרפת המכונה חופשית, היא לא הייתה מוגנת מכל סכנה. ארבע פעמים חמק אבי מציפורני הנאצים ימח שמם. ופעם אחת אמי. כל זה ניסים גלויים, בלי לדבר על ניסים נסתרים של ריבונו שלם. פעם ראשונה, 8 ימים אחרי הגיעם לליון, באה המשטרה הצרפתית, עצרה את המשפחה והביאה אותם לתחנת המשטרה, בעילה של בדיקת תעודות. בלילה דפקו בדלת, והראו אותם שאין סיבה לפחד, רק מחפשים אנשים פליליים שבאו מפריס לליון יחד עם המאגרים. כך נעצרו סבתא, דודתי גיטל, אמי ואבי. המון יהודים הוכנסו לחדר אחד בתחנת המשטרה, בדלת נסגרה באדם במפתח.
הייתה דלת הפונה החוצה, וגם היא הייתה סגורה במפתח. שוטר אחד פתח אותה, הכניס את האופניים שלו, וכאשר יצא לא סגר את הדלת במפתח. ייתכן שעשה זאת במכוון. אבי ניצל את ההזדמנות לצאת מזריזות. ממילא לא היו לו תעודות, כי הם נגנבו ממנו. לכן לא היה מה, לא היה לו מה להפסיד. אנשים אחרים לא ברחו, מכיוון שהיו להם תעודות, הם חשבו שהכל יהיה בסדר. המשטרה אספה את התעודות, אך במקום להחזירן, העבירו את כל היהודים בבוקר לתחנת המשטרה המרכזית, בחצר הגדולה, נאספו כ-1,000 יהודים. אחר כך התברר שכולם נשלחו לאושוויץ. היה יום קיץ חם. אנשים חיכו בעמידה מאמצע הלילה ולא נחו, לא אכלו ולא שתו. אמי שהייתה בהיריון איתי, התחיל להרגיש רע, להרגיש חום ולהדים בפניה. דודתי גיטל דיברה עם שוטר, התחננה לפניו, בכתה וביקשה ממנו שירחם עליו, ואז הוא נתן לי מי ללכת. בכל זאת, הוא היה צרפתי ולא גרמני. בעניינים אלה, הכל העניין של מזל, עם איזה סוג של שוטר צרפתי נפגשו. באשר לסבתא ודודתי, גיטל שנותרו, ומה שירה להם, עלו ומסופר בחוברת קורות חמר לפעם ותפלם. פעם שנייה, לאבי היו תעודות מזויפות של גוי הונגרי שקיבל אזרחות צרפתית. יום אחד שוטר צרפתי עצר אותו ושאל לשמו, וזאת הוא ידע. כאשר השוטר שאל לשם אביו, הוא כבר לא היה זכר, אלא גמגם את שם אמו. השוטר הבין במה מדובר ואמר לו, ברח, לא אתכם מחפשים, אלא קומוניסטים. כמובן, גם תוך כדי חיפוש אחר, אם היו מוצאים יהודי, היו עוצרים אותו. אך אבי ניצל. פעם שלישית, הדבר אירע כשאבי עבר על גשר מעבר לליון, בזמן שהמשטרה ביצעה מעצר המוני. הוא בדיוק קנה אמבטיה עבורי, הוא שם אותה על הראש וכך עבר את הגשר. פעם רביעית, ביום אחד, פתאום דפקו בדלת. המיליציה. אבי לא שהה בדירה באותה זמן, אלא בחדר קטן תחת הגג, שם היה עובד בתפירת פרוות. הוא שמע את הקריאה מיליציה וניסה לצאת דרך החלון הקטן הפתוח אל הגג. אך כיוון שהחלון היה צר, הוא נתקע בו בלי יכולת לצאת או לסגת. וכך נשאר תלוי, אש שבאו השכנים הגויים והודיעו שהמשטרה הסתלקה ועזרו לו לרדת. היו גם אזעקות שווא. יום אחד דפקו בדלת הדירה, כאשר נמצאו בה סבא, אבא ויהודי נוסף. אבא והאורח פתחו את הדלת ועמדו מול שוטר. הם ברחו מתחת לפה וירדו במדרגות. השוטר שאל את סבא שנשאר בדירה, למה כל הבעל הזאת? סבא השיב, וכי אינך רואה שאנו יהודים? אמר השוטר, למטה יש מוסך עם גג זכוכית שמתלונן שזורקים עליו בקבוקים ושוברים את הזכוכית, ודאי לא אתם עשיתם זאת. ברוך השם, הכל נגמר טוב. אך כל האירועים האלה מאוד הפחידו. אני נולדתי בקליניקה פרטית. אחו שם ברית מילה באחד החדרים. האחיות הגויות שאלו את אמי איזה שם היא מתכוונת לתת לי. השיבה שלמה, צרפתית סלומו. הזדעקו, את משוגעת? מיד יגלו שאתם יהודים, וזה סופכם. לכן נתנו לי שם רשמי צרפתי. ועוד ועוד. אני ממליץ לכל אחד לכתוב חוברת עם תמונות על קרובי משפחה שנפטרו כדי שיהיה למשמרת לדורות הבאים. כתבתי על אבי ואמי, סבא וסבתא מצד אמי, סבא וסבתא מימי, הורים של אשתי ודודה שלי. 4 חוברות עם תמונות. טוב, אחרי הקיצור, תגידו תודה שאתם פה בארץ הקודש. אני שכחתי לשים את זה. ולא בגלות הרע. אף על פי שהם עברו בין טיפות המים. נס, ניסים, ניסי ניסים. אבל גם בין טיפות המים, המים מרים. עכשיו אנחנו נשמע את ידידינו
מי, הנה הוא שם, מייזים בקדושה. צריך פה, ברוך השם, אין לנו כל הצרות האלה, כי אנחנו עזים נגד האויב, וגם זה אויב, לא פחות מסוכן.